שלום. אתה צריך? אני גם שנה. אוקיי. אני הולך לדבר, נעזוב את הקטע של תשתמשו בדרופל, זה אחלה, זה זה. מי שרוצה לקרוא על זה יכול ללכת לדרופל.org.il, בסוף יהיה איזה לינק לשם. ובעצם אני רוצה לדבר על איזשהו שלב קצת יותר מתקדם של... יש בו איזה קונספציה שאחד מהקונספציות שבעצם מקבלים, מתקינים דרופל או בערך כמעט כל מערכת הפעלה, כל מערכת ניהול תוכן בפעם ראשונה אתה מקבל את הדיפולט שלה, אתה מקבל את ברירות המחדל. אותם ברירות מחדל הם בדרך כלל איזשהו שטנס קבוע, אבל המון פעמים אותו שטנס אתה מזהה בתור זה. זאת בעצם המערכת, זה מה שיודעת לעשות, אני תקוע כאן. ובעצם אני רוצה לשבור את כלא שלושת העמודות, the three column jail. תסתכלו על המון מערכות ניהול תוכן, יש לי צד ימין, בלוקים מימין, בלוקים משמאל, צד ימין כזה באמצע מסכן. ואני רוצה קצת לדבר על הגמישות של דרופל באספקט העיצובי, שזה בסופו של דבר האספקט הכי בעייתי של דרופל. בגלל שיש היום יותר מ-2500 מודולים, contributed models של דרופל. יש, זה מדהים, במיוחד למי שאיכשהו... שקט, אתה שכל השורה הזאת שקט. אבל... חצור, מקשקשים לי בראש כל יום, לא היום. אבל הקטע הוא שבפונקציונליות אין בעיה. יש כל הזמן, אין לך שום סיכוי לעמוד בקצב. יש קהילה מטורפת לגמרי ואינטנסיבית מאוד, ועם המון המון דוקומנטציה, מדבר על הקהילה העולמית. אצלנו בקהילה בישראל יש קצת יותר ברדק באתר ומנסים קצת עכשיו לעשות קצת סדר, אבל גם כן יש לנו גם קהילה שהולכת ומתחזקת כאן. אבל הבעיה האמיתית של אנשים זה מהרגע שמצליחים לעבור את עקומת הלמידה הזאת של דרופל, זה איך לגרום לזה לראות פחות או יותר כמו שהם רוצים. אז מישהו שבאמת עומד כאן בקהל, אז הוא טבע את האמרה, או ניסה לפחות לטבע את האמרה, מכוער כמו דרופל. זה, יש כל מיני אנקדוטות, יש ג'ומלה, מה זה? באמת. הכלף? כן. אני רוצה להקדיש את הדקה בחזרה במילה. זה הכלף הכי מכוער בעולם. זה הכלף לפני או אחרי? זה הכלף הכי מכוער בעולם, יש לי. נפלא באמצע. אם אתם רואים, יש כאן את האצבע ששמנו אותו זקוף, והוא גם כאן כבר היה מת. אבל בעצם דרופל שיוצא פחות או יותר מהמתן, אז הוא לא כזה יפהפה, ובעבר הוא די הרבה יותר מכוער. ויש לך כל הזמן עיצובים שגם יוצאים לדרופל, אבל גם המון עיצובים שיוצאים לוורדפרס, לג'ומלה, יפהפים, הכל טוב ויפה. אבל נוצרת המיסקונספציה הזאת שאי אפשר לגרום לדרופל או לכל מערכת ניהול תוכן שאתה יודע איך לעבוד איתה בעצם להיראות טוב. אז אני מכיר את האתר הזה, יש את לין מגזין. לין מגזין זה אחד מהאתרים הראשונים והוותיקים שהשתמשו בדרופל, וזה נראה לי איזשהו, אני חושב שזה בלומרין, אני לא בטוח שזה בלומרין, אבל זה איזשהו עיצוב סטנדרט פלוס. כן, אבל זה... אני לא אגיד שזה מכוער, אבל זה לא יפהפה, אוקיי? זה דרופל אורגיאל, זה לא מכוער, אך לא יפהפה, 2-0. יש לנו גם גרדיאנטים ועניינים ודברים כאלה, אבל גם כן, זה... ככה הרבה אתרי קהילה דרופל יוצאים עם הגרדיאנט הזה, לעיצוב הזה קוראים גרלנד, והשוס שלו, כלומר, המון פעמים תראו דברים שנראים בערך אותו הדבר, רק שזה בגרדיאנט אדום, לאדום בהיר, אבל זה בגלל איזה קומפוננט של קלר פיקר שנותנים לך לעשות את הקוסטומיזציה, ויש המון המון אתרים שנראים ככה. עכשיו זה איזשהו רייטאפ שהיה לא מזמן בדרופל של הווינטג' אביאטור. תלכו לדרופל.org ותחפשו דרופל אביאטור, מדהים, כאילו כמות ההשקעה כאילו שאנשים עשו כאן, ושוב זה שובר גבולות. זה עוד איזשהו אתר שמתעסק עם
פלאשים דינמיים שהם נבנים, יש כאן הרבה עבודה עם שילובים בין פלאש לדרופל, ו... זה דרופל? שי איכשהו קשור בעקיפין לאתר הזה גם כן, אבל בסופו של... אבל זה דרופל, אבל אין כאן את כל העסק, כל הצד הזה הוא זז למעלה ולמטה ולוחצים כאן נפתח ונסגר ושילובים של דרופל ושל פלאש וג'ייקווירי שזה שפת ג'אווה סקריפטים שאותן קצת אפקטים ודון מניפוליישן אבל בסופו של דבר Now Public זה איזשהו פורטל חדשות מבוסס גולשים ענק של חבר'ה שיושבים בקנדה ואחד מהסטארט-אפים הדרופלים הגדולים האיש קצת מכוער אבל אתר הזה יפה כאילו אתם רואים את הדשא וזה אבל זה בסופו של דבר הרעיון הוא שבעצם יש המון המון גמישות, כלומר זה לא צריך להיות איזשהו שטנץ כזה, אתה לא התחתנת עם, עם מה שבעצם קיבלת בהתחלה. עכשיו, בעצם האתגר כאן זה איך אני מאלף את דרופל. אני החלפתי כלב, שימו לב, זה היה לפני. אבל הרעיון זה בעצם איך אני גורם לדרופה להיראות ובכלל לא משנה אפילו איך הלקוח רוצה אתה למתכנתים לא מצפה לא... אתם לא צריכים חוש עיצובית אתם תכתבו את זה שלכם לא צריך אבל הבעיה היא שבקצה השני המון פעמים בעיקר באתרים גדולים ורציניים יש מעצב שיושב בצד השני ויושב ומנסה למצוא את הקונספט ואת המהות ואת ה... עובד עם הלקוח כדי שיצייר לו ציור, שהציור, כזה אני רוצה, כזה אני רוצה. ואחד מהאתגרים הכי גדולים זה איך אני לוקח כזה אני רוצה, כזה אני רוצה, ואני מעביר אותו מאחורה לדרופל. כי ברגע שעשיתי את המעבר הזה, אני מסודר. כי באמת זה מערכת ניהול תוכן מאוד מאוד ורסטילית, מאוד מאוד חזקה, עם פיצ'רים, זה לא משנה, אני יושב עם לקוחות, אומרים לי, טוב, אני צריך איזשהו משהו כזה וכזה, אני כזה זה זה, וגוגל, כמו הפרסומת הזה שעכשיו החדשה, שהוא מסתכל ויודע את כל התשובות, לא יודע שזה פרסומת, אבל אני מסתכל ככה, מחפש, במקרה יש מודול כזה, היה לי את זה באוניברסיטת תל אביב, הם רצו, אתם מכירים את פיקלנס? מישהו ראה את פיקלנס? התלת ממדי הזה עם הזה של הזה? כן, ואז פתאום, אבל הבעיה היא שהיחידים שיודעים להוציא החוצה את התמונות האלה, זה על איזשהו תקן מדיה RSS כזה, אז זה פליקר ופייסבוק וכל מיני כאלה, תן לך את הדבר הזה. ודיברנו על גלריות, חיפשתי גוגל וזה, דרופל וזה, פתאום יש מודול פיקלנס, טוב, סבבה, אני אתן לכם על חשבון הבית. אז המון פעמים נותן גם איזשהו יתרון תחרותי, כי יש לי את הפתרון. אז הבעיה היא לא בפונקציונליות, היא במעבר הזה, בין החזון של המעצב, לבעצם, לאיך אני בעצם מגשים את החזון הזה. ועכשיו אני אתחיל להיכנס, זה בכל זאת שם אותי בטרק הטכני, אני יכול להיות, אבל אנחנו נתחיל להיכנס ולנסות לראות בעצם איך דרופל עושה את המעבר הזה, וככל שהזמן יתיר עד סוף השקפים, ואחר כך אולי נמשיך את זה. זמן כן. בואו נדבר מה זה דרופל. דרופל זה איפשהו כאן, בסיס הנתונים. כלומר, הכל נשמר ב-MySQL או Postgres, יש משחקים עם Oracle, עם DB2, כל מיני כאלה, אבל הכי נפוץ זה בעצם דאטאבייס MySQL שיושב בצד. וזה בעצם, יש את הקור והמודולס, גם הקור עצמו בא עם מודולים משלו, ואז יש את השכבה הזאת של אותם 2500 מודולים שנותנים לך לעשות דברים מאוד מגוונים ומאוד מטורפים, והדבר הזה זה דרופל. אוקיי? דרופל בא מהבטן עם כמה סימים, עם כמה דוגמאות של סימים, והרעיון הוא שהצורה שסים בנוי, יש בו סים אנג'ן, והיום בעיקר נדבר על PHP Template, שזה בעצם הסים אנג'ן שהוא הכי עבר את האבולוציה הזאת, היו כל, יש כאלה יותר ישנים של סמארטי, אם מישהו מכיר, ויש כאלה של, מה זה? אקס טמפלייט, יש כל מיני בתוך הדבר הזה, דרופל לאט לאט התכנס ל-PHP טמפלייט, שכתב בחור מגניב לגמרי, שיצא לי ללכת לשתות איתו מדרום אפריקה, שנקרא אדריאן רוסו, והוא כתב את PHP טמפליט ובעצם נותן המון המון גמישות לאנשים שאחראים על המעבר הזה בין החזון המעצב למימוש בפועל.
על מעל ה-theming engine לפעמים יש tagging language, שאם אני מבין נכון את ה... זה בעצם היכולת שלך כמו וויקי, יש לי עכשיו נגיד וויקי טקסט או דברים כאלה, אני יכול לשים כאן ברמה הזאת input filter, אני לא בטוח שזה ההתייחסות שלהם, לא, זה לא ההתייחסות הזאת, זה tagging language כמו של ה-PHP TAL או של Smarty, שיש לך טאגים משלך, שאתה משלב לתוך ה-PHP או לתוך הטמפלייט עצמו, והם לוקחים את זה לכיוון מסוים. אנחנו כאילו רק עובדים עם PHP טמפלייט. מה? מי שפרץ לך למחשב? לא, חתול שלך הזה. אני צריך לשים תמונה של חתול שלך בקום הזה. ובסופו של דבר, הסימים האלה יכולים להיות כתובים ישירות ולעבוד, אבל רוב הסימים המודרניים, עובדים מעל ה-theme engine הזה שהוא מגיע בקור, שזה ה-PHP template. עכשיו, בתוך עיצוב שמבוסס על אותו theming engine, יש, אתה תמיד תמצא מספר TPL'ים, חוץ מבטנדו, אתה תמצא מספר TPL'ים שקיימים שם. טנדו ספציפית חסר לנו no TPL, אבל לא משנה. בסופו של דבר חייב page TPL, חייב סטייל CSS, כי אלה דברים שממש נרשמים בתוך בסיס הנתונים, אבל אני הולך את ההמשך פשוט לדבר על כל אחד מהם. אז יש לנו בעצם את PageTPL, אני אעשה ויש ואז אני אראה לכם. יש את PageTPL, ששוב, זה טמפלייטים שמתארים חלקים בתוך האתר. יש את NoTPL, שאני נתת לדבר עליו, BlockTPL, יש עוד עשרות TPL, יש עוד עשרות, אני חושב, TPLים שבאים מהבטן, והקטע הכי חשוב, שאולי לא יגע בו עכשיו, אתה יכול לייצר TPL'ים משלך. כלומר, נגיע לזה. ובסופו של דבר יש את ה-CSS, שזה איזושהי שפה סעורית לגמרי, שבעצם האנשים שממש תותחים בה, זה אנשים שיש להם את אותו ידע כמו החבר'ה כאן במיקרוסופט, בבאגים האיזוטריים של IE6 והצורות היצירותיות שהם נשברים פה ושם. אז לפעמים יוצא לי לעבוד עם החבר'ה האלה, שבעצם אם כאן, בתוך ה-TPL'ים האלה, אני כותב את ה-HTML, את ה-IDs, את הקלאסי, מארגן את התוכן, הסטייל CSS בעצם לוקח את המידע הסמנטי הזה, ונותן לו איזושהי משמעות. ובאמר אותה, אתה ימינה, אתה כחול, אתה פינה עגולה, וכדומה. אז אני אתחיל עם PageTPL, על ההיסטר לא רואים כאן כלום, ואני אקריא לכם. אבל בדרך כלל ה-TPL'ים חתיכות של... הם... בוא נראה רק שנייה מי... הופה, זה עוזר משהו? או, נגיד, באמהרית. אבל בכל מקרה, ככה נראה TPL כזה. מה זה? ככה נראה TPL כזה. שבהתחלה יש גם איזשהו טאג, אני קטעתי את כל ה-head section, אבל בעצם למי שלא שוחה ב-HTML יותר סמנטי, יש לנו כאן את ה-divi עם ID שווה, במקומות אחרים יהיה לנו קלאס שווה, שזה בעצם קלאסים ו-ID'ים של CSS, וכל אחד מהדברים האלה בעצם מתכתב ומתחבר, רגע, איך אני יוצא? לא, לא. אוקיי, יפה. בעצם אותו div כאן, שיש לי כאן if logo, div id site logo, הוא בעצם מקיף, והתמונה שיש כאן היא בעצם מרנדרת את הלוגו הזה ששחר כאן עשה. ובעצם אתם רואים שאני על ידי כל מיני conditions ו-PHP, אם יש לי משתנה מסוים, אז אני אציג את התוכן המסוים הזה. ובעצם יש לי בתוך פונקציות שלי את היכולת גם לכתוב משתנים משלי עם if Sunday. בוא נגיד ואני רוצה להכניס איזה אלמנט גרפי כאן, שהוא הולך להגיד בוקר טוב דוד, היום זה יום ראשון. אז אני יכול כמובן שלכתוב את הדבר הזה, אבל אם המטרה שלי זה רק לשלב את המשתנה היום, אוקיי? אז אני יכול ב-PHP במקום אחר להכין PHP variable כזה, ובעצם לדאוג לזה שהוא יופיע בתור משתנה בתוך אותו טמפלייט. כאן למטה אנחנו רואים בעצם את
מיין נאב, איזשהו נאביגיישן, זה מגניב, אני לא רואה, אני לא מצליח לקרוא את זה מכאן. אבל זה ה... יו? כן. יש לי כאן בעצם את המיין נאביגיישן, שזה בעצם מכאן ל... וזה בעצם איזה ריג'ן מסוים שבתוכו יושבים כל מיני בלוקים. עוד דוגמאות, אני ממשיך עם ה-Page TPL כלפי מטה. בעצם יש לי כאן, אם יש לך sidebar left, למי שמכיר דרופל, אני יכול בעצם לקחת בלוקים ולהגיד, אתה לעשות בלוק חדש, להכניס שם HTML או כל תפריט שאני מייצר בלוק חדש כזה. ובעצם מודולים, יש הרבה מודולים שהם מביאים ומייצרים בלוקים שלהם, ואני יכול אחר כך בתוך admin blocks לשייך אותו, אתה תהיה משמאל. או אתה תהיה מימין, או אתה תהיה בכל region שנמצא על באתר. אז כאן אנחנו רואים layout שכאן יש לי רק sidebar left, אבל יש כאן עוד region'ים אופציונליים של ה-navigation, ה-header, מעל התוכן, מתחת לתוכן, footer, ואתה יכול גם לייצר region'ים משלך, על פי מה שהמעצב שלך בעצם, אתה מסתכל על הייצור ואתה אומר, או, אני צריך שזה יהיה... אתה מתכנן בעצם את הלייאאוט של הבלוקים על פי התוכן הזה. אז בעצם כאן אנחנו רואים את הקריאה לסיידבר לפט, שכל העסק הזה יושב בתוכו. סיידבר רייט. אני לא יודע, בכוונה זה מתחץ. בגלל שיש כאן עצלן, עצלן טוב מגנון. אבל המצב שאני שואל, אז בכל מקרה, יש לי כאן את הסיידבר לפט. בהמשך כאן, יש לי את התוכן עצמו. בעצם כאן מתחיל הקונטנט שאחראי לכל התוכן הזה. אבל צריכים להבין שפייג' TPL הוא מדבר על הסטרקצ'ר של הדף. נראה לי בסוף, כי נראה לי בארבע דקות שנותרו לנו. אני קצת לא מבין, כאילו, מה שאתה מדבר עכשיו זה לכתוב סים חדש, זאת אומרת לכתוב פייג' TPL, פי מ-0. כן. אוקיי. אם אני מוריד סים, אז אני צריך לשנות אותו בשביל אותי סם. נכון. אם אני רוצה להוסיף עוד איזה אלמנט על סים קיים, אז אני צריך, אבל אני מנסה לדבר על האנטומיה, איך זה בנוי. עכשיו, הרעיון כאן, זה שזה בעצם נותן לי את הלייאאוט של הדפים. זה לא מתעסק עם התוכן של הבלוקים, זה לא מתעסק עם התוכן של התוכן, כאילו כאן של התוכן של דף שאני מסתכל עליו, זה מדבר על הלייאאוט עצמו. הדבר הבא זה בעצם ה-Node TPL. אני מדבר על הרזולוציה של התוכן הזה, אוקיי? שכאן יש לי גם כן, יש לי כאן איזשהו conditional עם זה דף הבית, אבל כאן יש לי את ה-print by name, הרי הזה, וכאן אתם לא רואים, אבל יש את ה... על ידי מיטל, ותאריך ככה וככה, וכל מיני דברים כאלה. עכשיו, בנוסף לזה, מעבר, יש לי את הטיפול נגיד בטייטל, שהוא דווקא בפייג' TPL, אבל יש לי כאן את הקבוצה הזאת, יש לי כאן עוד אזור, שזה בעצם הטיזר והנוד בודי עצמו, כלומר, הכל בדרופל בנוי מנוד, ואיזשהו משתנה שמכיל את כל התכנים האלה בפנים, ואני יכול להציג את הטיזר, כלומר, על ידי קונפיגורציה, אני יכול להגיד, תראי לי 30 שורות, או שתראי לי את כל התוכן, על פי מה שאני רוצה לחשוף בדפי התוכן שלי. הוא אומר, אוקיי, אם מוגדר לך קונפיגורציה, ה-PP variable הזה של טיזר, ויש לך באמת נוד טיזר, לא רק ספיק הקונפיגורציה, יש לך על מה להציג שם, אז תדפיס את הטיזר, אם לא תדפיס את הבודי. וזה אחראי לרינדור של התוכן הזה. עכשיו, אחד מהדברים הכי חזקים בדרופל זה היכולת בכלל להגדיר, על ידי איזה מודו שנקרא CCK, סוגי תוכן אחרים. אז אותו Node TPL, אני יכול לצייר, Node TPL זה ברירת המחדל, אבל אני יכול לעשות Node, מקף, Dog, או Ugly Dog, נקודה TPL PHP, שככה אני מתאר את הפורטל הכלבים המכוערים שלי, ואני תמיד אני רוצה לשים לו תמונה ולאות כאן של למטה איזה קרוסלה כזאת של תמונות ועוד אינפורמציה, אז אני אצר את זה בנוד אחר, ב-TPL אחר, שזה יהיה נוד Ugly Dog. כאן יש לנו את בלוק TPL. שתי דקות, כן, אוקיי. לא, שאני לא קורא מכאן, זה... נגמר הזמן, אבל איך אתה מסיים שלחת אנשים לשם? בסדר. כאן אנחנו רואים TPL של בלוקים. בלוקים זה אחד מהישויות שהכי נוח לעשות עליהם מניפולציה,
המשק כמעט כולם בעצם מייצרים איזשהו ID, גם הנודים עצמם מייצרים את הנוד מקף, מספר הנוד שלו, זאת אומרת שבאופן תיאורטי אני יכול לעצב כל נוד באופן שונה, כל הייצוב הזה בעצם לשנות בעזרת CSS. אותו דבר עם הבלוק, הבלוק כאן למעלה מקבל בלוק מקף, המודול שממנו נוצר הבלוק, והדלטה, שזה איזה עוד, עוד איזשהו נומרטור שמבדיל אותו מעוד, מעוד בלוקים שבאו מאותו מודול. צריכים להבין שזה גם מודולים שלנו, או גם כשאני מייצר נגיד מתוך תפריט, זה ישנה שם למעלה את, את ה-ID של אותו הבלוק, וכך אני אוכל לפוס פה עם CSS, ולצייר עליו בעצם מה שאני רוצה, ואם יש לו כותרת, תעשה לו כותרת, אם יש לו תוכן, תעשה כל תוכן. כאן לא רואים את זה, אבל יש בעצם רקעים שונים לחלק מהבלוקים באוגוס פינגווינס, ובדיוק השתמשנו בדבר הזה. פשוט תפסתי את ה-ID, רציתי שזה לא יהיה כזה יותר מדי בנאלי, ופשוט שינינו קצת צבעים על פי הפלט. אז בעצם, למשל כאן, מה שיוצא לי למעלה מה-HTML, זה הבלוק menu, menu older conferences, זה אחרי הדבר הזה, וכאן רואים את ה-CSS כאילו ששמנו, בעצם לתפוס את הבלוק menu conferences נקודה בלוק, לשנות לו את ה-background למשהו אחר. מעבר לדבר הזה, יש הרבה טריקים שבנויים פנימה ל-PHP template, שהם נותנים לי בעצם לגשת ולשנות דפים על פי ה-ID שלהם. כלומר, מראש, אני לא כותב את זה בכלל בקוד conditional או משהו כזה, אבל נגיד, וזה נוד מספר אחד, אני אצר לו page node 1 TPL-PHP, אני אתקע שם איזה פלש אחד גדול, אני אעשה משהו אחר, אני אשבור לגמרי אפילו את הסטרקצ'ר של האתר, אני אעשה מה שאני רוצה, זה ממש ברמה של הפייג', אוקיי? יש לנו עוד טמפלייט, נגיד, מאוד מקובל לעשות page front, איזשהו front page שהוא קצת נראה אחרת, הוא לא, הוא לא באותו layout קבוע ועושה דברים קצת שונים. מאיזה גרסה של דרופל המבנה של page front? כבר ב-5. PHP template זה אותו דבר page admin, שאני צריך לבדוק את זה יותר לעומק, אבל מה שדיברתי על node, foobar, tpl, php, אז אצלנו זה היה ugly dog, אבל זה דבר שאני משתמש בו המון. נגיד, דמיינו לכם רשת חברתית, או, טוב, אנחנו לא, לא היה לנו זמן להסתכל על אחת, אבל הרעיון הוא ש... ויש לך את הפרופיל של המשתמש שלך, ועשית את מה שצריך לעשות כדי שהפרופיל הזה יהיה מסוג של נוד, זה המפתח, הנוד, מקף, סוג התוכן, שם אתה פשוט מצייר את אותו פרופיל משתמש בנאלי, שכולם צריכים את התמונה, וקצת טקסט ופה, ולשם בעצם אני מעצב את ה-contact a friend, וכל הדברים שיש בכל ה... שוב, באותן רשתות חברתיות. עוד דבר שהוא מאוד, טריק מאוד נחמד, זה ה-region name. אז אני עכשיו יכול להחליט שכל הבלוקים בסיידבר, כל הבלוקים בסיידבר, איתן, אני מסיים. כל הבלוקים בסיידבר left, כל הבלוקים בסיידבר left, הם בעצם יקבלו כותרות ירוקות, וככה אנחנו נקבל את הדבר הזה, או כל בלוק של מודול name כזה. ויש שאלות? לא? אוקיי, ביי.